עוד עכשיו איתנו חברת הכנסת שלי יחימוביץ' ממפלגת העבודה, בוקר טוב לך. בוקר טוב, אריה. שום בשורה בנאומו של ראש הממשלה, גם לא נכונותו לפשרה היסטורית והרצון לקדם את השלום, אולי באמצעות מדינות ערב המתונות, הציר הזה שנוצר מול הג'יהדיסטים? נאום מאכזב, נטול בשורה, רווי קלישאות, עוד מאותו הדבר. היינו בסרט הזה שנה אחרי שנה אחרי שנה, אפשר להגיד שהנאום השנה עוד היה הרבה יותר נטול אפילו יומרה לצייר איזשהו עתיד עם סיכוי ולו מזערי להגיע להסדר במזרח התיכון. אבל אולי הציר הזה של מדינות ערב המתונות, ריאד, קהיר וכולי, המדינות המפרציות, הנסיכויות שם, נסיכויות הנפט, אולי זאת הדרך לפריצת הדרך, אם לא הולך עם אבו מאזן אחרי שהוא מאשים אותנו בג'נוסייד. אני מסכימה עם ראש הממשלה, אני אכן חושבת שנוצרה הזדמנות יוצאת דופן של גוש מדינות ערביות חזקות ומתונות שאפשר ללכת איתן להסדר יחד עם הפלסטינים והרשות הפלסטינים. אבל אריה, כשראש הממשלה אומר את זה אחרי נאום פסימי ונטול כל תוכנית ממשית, זה לא נראה כאילו הוא באמת רוצה לאמץ את היוזמה הסעודית, את יוזמת הליגה הערבית, אלא כאילו הוא נקלע במין משהו שהגיע לשמחתו ולמזלו לפתע, וישמש לו עוד תירוץ שלא לדבר ישירות עם הרשות הפלסטינית, ולצייר איזו תוכנית... אפשר לדבר ישירות עם אבו מאזן אחרי כל מה שהוא אמר עלינו? בוודאי שאפשר, יש ברירה אחרת. אנחנו זועמים על אבו מאזן בשל הדברים הקשים שהוא אמר. להשוות את מה שישראל עושה לג'נוסייד זה דבר שהאוזן לא יכולה לשמוע, בוודאי לא לנו, שאנחנו פליטי הג'נוסייד הנוראי ביותר בעולם. שאותו הכחיש אבו מאזן בעבודת הדוקטורט שלו, שהוא כתב במוסקבה לפני הרבה מאוד שנים. שאותו הכחיש אבו מאזן, ואכן זה היה נאום מזעזע שראוי לכל גינוי. ובכל זאת, אחרי שהזדעזענו ואחרי שגיננו, זה הפרטנר היחיד בעולם הפלסטיני שישראל יכולה להידבר איתו. אבל מול... זאת המציאות, מה לעשות? בעולם דמיוני יכולנו להמציא פרטנר שהוא גם ציוני, גם שר התקווה, וגם מניף את דגל מדינת ישראל ביום העצמאות, וגם נורא נורא אוהב אותנו. אבל מה לעשות? שלום עושים עם אויבים, ואבו מאזן הוא אפילו לא אויב. הוא אדם שמנגנוני הביטחון שלו עובדים כתף אל כתף עם מנגנוני הביטחון הישראלים כדי לסכל פיגועים. והוא אדם שמונע אינטיפאדה שנה אחר שנה. והוא פרטנר חילוני לאומי שפוי שאפשר לדבר איתו. אין לנו פרטנר אחר לדבר איתו, ולכן אם נשב ונחכה לפרטנר הנפלא והמקסים, הפייה הזאת שתבוא ואיתה נעשה שלום כולל במזרח התיכון, אנחנו נשאר בכיפאון מוחלט, וכיפאון מוחלט משמעותו נסיגה לאחור. שלי יחימוביץ', אני מאוד מודה לך, התגובות שנביא הבוקר יהיו קצרות, כי יש לנו הרבה מאוד תגובות. גמר חתימה טובה לך. גמר חתימה טובה.